ברוכים הבאים למשכן הכנסת, בית המחוקקים של ישראל. לו יכלו הקירות בבית הזה לדבר, הם היו מספרים את סיפורה של הדמוקרטיה הישראלית. כאן גובשה דמותה של האומה המתחדשת. כאן, בסופו של יום, מתקבלות ההחלטות שמעצבות את חייהם. תתביישו לכם! פשוט אתם בושה וחרפה לדמוקרטיה הישראלית! אדוני ראש הממשלה, עזרנו לך בעניין הזה, והכנו לך כסף מונופול. לא. כסף מונופול, אדוני. לסגור לו את הרמקול. להוריד אותו מהבמה, ואני מגיש נגדך תלונה לוועדת האתיקה. הכנסת בעצם הגדרתה היא המקום לחבריה להתווכח ולדון בעניינים הבוערים על סדר היום. לאורך השנים לנבחרי הציבור היו דרכים שונות להעביר את המסרים שלהם, לא תמיד בצורות הקונבנציונליות. ב-78 חברת הכנסת גאולה כהן קראה לחתיכות את הסכמי קמפ דיוויד. ב-93, לאחר שיצחק רבין כינה את המתנחלים פרופלורים, כאות מחאה הניח חבר כנסת פרופלור קטן על שולחנו. אלא שמאז הזמנים השתנו. יכול להיות שכשהוא היה תלמיד בבית ספר החרימו אותו והוא היה ילד כפות? יכול להיות. את לא חברת הכנסת היחידה באולם, וגם לא הכי מעניינת. כן, ולא דיברתי בכלל עליי. הטלוויזיה החינוכית של פעם הפכה לאח הגדול של ימינו, וגם הח"כים שמצולמים כל העת יודעים, המתמודדים שמחזיקים הכי הרבה זמן בתוכנית הם הפרובוקטורים. על מרד הקוטג' שמעת? גם קוטג' לא יראו. אני מבקש מהסדרנים. למה? אני מבקש מהסדרנים. בחינם, מה קרה? אני מבקש מהסדרנים. יום סוער ורווי פרובוקציות ידע המליאה כשהתקיים הדיון סביב משט המרמרה, בו לקחה חלק חברת הכנסת חנין זועבי. רוחי לרזה יא חיינה, בוגדת, זה מה שהיא. אנחנו לא צריכים בוגדים פה בכנסת ישראל. שבוע אחד בעזה, רווקה, בת 38, נראה איך מתייחסים אליה שם. חברת הכנסת אנסטסיה מיכאלי, נא להוריד אותה מהבמה. חברים, אפשר להרגיש מבוכה. אומרת לי חתיכת חרא, לא, זה לא מה שאמרתי, אמרתי שאת הזבל והחרא ששרתם. אמרתי לך תתציין אתה! אפשר גם לכעוס על פעולות אלימות. כל ההצגות שלך, את מנצלת את הדמוקרטיה. אם את תרימי יד, תוציאו אותה מיד. אבל הח"כים כנראה ימשיכו לשקף את פניה של החברה שלנו, על כל גווניה. מותר לראש הממשלה לשתות קפה, אבל לא לאכול, כי אני קיבלתי אס-אם-אסים שראש הממשלה אוכל. וואפל, גם זה לא מותר לראש הממשלה. וואפל, לא, אדוני ראש הממשלה. This is the Israeli parliament, or the Knesset. One lawmaker got so mad during today's debate, boom, she dumped a glass of water. Another member stormed out. गुस्से में पानी फेंकते हुए ये है इजराइल की सांसद अनास्टेसिया माइकेली. העונשים וההשעיות יינתנו ונוכל רק לבקש מחברי הכנסת, לפחות כשכל העולם צופה. נא להתנהג בהתאם.